נציגו דודי קרני. אני שלא יודע מה אני נמצא עכשיו בתחרות עם הבן שלו באיך מרביצים לילדים האחרים כמה שיותר חזק. לרגל בחירתך לראש גדול האגפי, אנחנו רוצים לומר לך מספר מילות הערכה. אתה חלק מהצוות מיומו הראשון, מה שנקרא שועל קרבות ותיק. ברוח הצבאית האופיינית לך אתה מסמן מטרה ורץ לכבוש אותה. אתה ראש גדול במלוא המובן המילה, מבין ומקדם לשלטי הארגון, יוזמה אצלך היא דרך חיים, אתה חושב תמיד איך לשפר ולייעל תהליכים ולחסוך משאבים. בשנה האחרונה תרמת באופן משמעותי לקיצור זמן ההנפקה, שדרוג תשתיות מערכות הווב והסמכת קהל פוז ו-PCI. בתוך הצוות אתה הרוח החיה, מארגן פעילויות גיבוש, רוקם שידוכים ודואג שכולם יישארו ערניים. יישר כוח, תמשיך לעבוד דוגמה לראש גדול, שטובת הארגון תמיד נמצאת אצלו בעדיפות ראשונה.